פרקליטות הצבאית החליטה להגיש ערעור לבית הדין הצבאי, והם יודיעו להם מיד לאחר מתן גזר הדין במשפטו של המחבל שניסה לרצוח את נירית זמורה על כוונתם המלאה. איתנו על הקו נמצאת נירית זמורה, שלום לך. שלום, שלום. אנחנו מתבשרים על כך הערב, אנחנו כשהיית אצלנו באולפן פרסמנו על כך לראשונה שיש כוונה בפרקליטות לשקול מחדש הגשת ערעור. מחר בבוקר, צריך לומר, בית הדין הצבאי באופר מתקיים הליך הטיעונים לעונש, ורק לאחר מתן גזר הדין יוכלו להגיש את הערעור. איפה תופסת אותך הבשורה הזו היום? מאיזו בחינה? מי בישר לך על כך? אנחנו או שהתקשרו אלייך מהפרקליטות הצבאית? לא, התקשרו אליי ואני עודכנתי, אבל אני חייבת לומר שכל עוד דברים לא קורים, כל עוד אני לא רואה את השורה התחתונה, אני כבר מפחדת להיות אופטימית, כי נכוויתי באמת קשה. אני יודע לומר לך שהערב הוגש לבית הדין הצבאי, הוגשה ראיה חדשה, איזשהו מסמך, כך לפחות על מידע שאני מקבל בדקות האחרונות, שבו לא ניתן להבין אחרת מכך שהמחבל בעצם מודה באחת החקירות שלו, שהוא הגיע במטרה לבצע רצח בכוונה תחילה. כלומר, אם אני מבין משפטית נכון, מדובר בראיה שיכולה לשנות את החלטת בית המשפט הצבאי ב-180 מעלות, ואני חושב שזו בשורה טובה. תסכימי איתי? הכל תלוי ברצון של השופטים, כי גם קודם למעשה היה להם את כל הנתונים, הם היו יכולים להרשיע אותו גם קודם בניסיון לרצח, וזה לא קרה. כן. נירית זמורה, אנחנו נמשיך להתעדכן. תודה רבה לך. לילה טוב. תודה, לילה טוב.